היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, אני משחקת עם איפור, היום ממש שיחקתי הארדקור עם איפור, ועשיתי את הלוק הזה בעצם ממש ממוצרים שהיו לי בבית, אין פה ממש איפור אפקטים, יש פה רק צבע פנים של וואו של 20 ומשהו שקלים, חוץ מזה זה הכל אודמים וצלליות ודברים שאני בטוחה שיש לכם מוצרים מקבילים בבית, ובנוסף אני רק מזכירה לכם שיש כרגע הגרלה פתוחה בערוץ שלי, אז אחרי הסרטון הזה תקפצו לסרטון השלל שלי מרומא ותראו מה אני מגרילה ואיך להשתתף בהגרלה, אז שיהיה בהצלחה ותישארו לצפות בסרטון. אז אני מתחילה מהקונסילר, קולורפופ, נו פילטר קונסילר בגוון 05, ואני הולכת בעצם להתחיל את ההערות. אז אני אשים את זה על כל האזור בנדיבות, כמו שניתן לראות. אחר כך אני אכנס גם עם עוד הערות ועוד הצללות. אז כרגע זה מה שאני רוצה שיהיה. אני רוצה שהכל יהיה יחסית מאוד מאוד אחיד. ועם המברשת שלי של Real Techniques, אני רק אטשטש את הזריז. חיוורת מתמיד, אני רק הולכת לקבע ממש מתחת לעיניים כי אני לא רוצה שהקונסילר בעצם ישקע לי בתוך הקמטוטים. אני לוקחת את הפודרה של RCMA. כמו שבטח ראיתם מהפתיח, הקשת שלי היא אדומה, אז הכל הולך להיות בגווני אדום. אז את ההצללות שלי אני הולכת לעשות עם ליקוויד של קולורפופ בגוון Lion King. בגלל שאני לא רגילה, במקרה לא רגילה לעשות הצללות עם ליקוויד, אז אני הולכת לעשות את זה נקודתי כל פעם. איזה יופי, גוון צל סופר מחמיא. הולי שיט. טוב, לא צריך סומק. את זה צריך לשטוף. ג'יזוס. תכף נעשה גם הערות, אז אם שלא כמוני הגזמתן בשלב הזה, אל דאגה, יש עוד זמן לתקן. בגלל שאני הולכת עד הסוף עם הכל בחיים האלה, אני הולכת לעשות את זה גם על המצח. הולי שיט, תטשטש. הייתי אומרת אל תנסו את זה בבית, אבל זה כאילו מדריך. זה כנראה שהמסקנה היא תנסו את זה בבית. בסוף, נראה איך הלך לי, נראה מה קורה בסוף. אני כבר נראית כמו צבי, כמו במבי, כמו סרח, זה קורה, אני כבר שם, לא נראה לי. צד אחד כל פעם. יהיה ממש כיף להוריד את זה. צד שני. לפחות זה לא נראה כאילו רצחתי מישהו, כאילו לפחות זה אדום ורוד. אולי זה נראה כאילו נרצחתי, זה כן. או כאילו השתגעתי. מקסים. אז יש לי צבע מים כזה, צבע פנים, שקניתי בוואו באיזה 20 ומשהו שקלים, וצריך להפעיל אותו עם מים. יש לי ספרי מים, פשוט ספרי בקבוק ספרי עם מים, למקרה שזה לא היה ברור, ואני הולכת לרסס טיפה, ועם ספוגית כזאת משולש של ביוטי קר, אני הולכת לאסוף קצת מהלבן ולעשות הערות. אז אני הולכת לעשות את קצה האף, את הלחיים, בעצם במרכז הפרצוף כזה. ואני הולכת לקחת מברשת רגילה כלשהי ולטשטש כל עוד זה עדיין רטוב, שזה כבר לא, זה כבר לא רטוב. אוקיי, מסתבר שהמוצר הזה מתייבש מהר, אז עם הספוגית אני אטשטש. אוקיי, מסתבר שגם עם החומר הזה הייתי צריכה לעבוד בנקודתי בסקשנים, שזה מעניין כי אני עבדתי איתו כבר בעבר, אז כאילו הייתי אמורה לדעת את זה. אז לא לעבוד איתו מבולגן כמו שאני עשיתי, כן. מברשת לא הולכת לטשטש אותו אחרי שכבר הנחתן, על עוד דבר.
כן, זה נראה מבולגן עכשיו, אבל יש בי אמונה שלמה שזה הולך לצאת בסדר. אני ארטיב עוד טיפה את המוצר, ואנסה עכשיו פשוט להרים את זה עם המברשת. ואני לא הולכת לעשות את אותה טעות. הולכת ישר לטשטש. אוקיי, זאת הדרך לעשות את זה. טוב, אנחנו הולכים על מראה מאוד לבן במצח, מסתבר. אל תדאגו לגבות, בגלל זה עדיין לא עשיתי איתן שום דבר. אוקיי, אני מודה שכרגע זה נראה כמו תחת. אבל אנחנו הולכים להמשיך. אז לפני שאני מקבעת את כל מה שהולך פה, אני הולכת פעם אחרונה, תאכלו לי הצלחה, פעם אחרונה עם האודם. אני שמה קצת על היד. אני הולכת לעשות בעצם את הקונטור של האף. אני לוקחת מברשת פלאפית ואני מוציאה את רוב החומר על היד שלי ואני בעצם עוברת על כל האזור ממתחת לגבה עד הקצה של האף. אל תדאגו לקצה עצמו, כרגע פשוט תטשטשו שם, תכף אנחנו נוסיף שם קו קצת יותר חד. אוקיי, אני יודעת שזה נראה עכשיו כמו הבלגן המחריד של החיים, זה בסדר, אם אתן עושות את זה גם בבית, זה בסדר שזה נראה ככה כרגע, אוקיי? זה בסדר. אני עכשיו הולכת לקחת את המג'יק פלט של ג'וביס פלייס, ואני הולכת עם מברשת סטינגס של ריל טקניקס לקחת את הגוון קסי, זה מין גוון קרם כזה, ואני הולכת להתחיל לקבע את כל המקומות ששמנו בהם את הלבן. אני יודעת שהוא יבש כבר, אבל זה הולך להחליק את זה טיפה, ובעיקרון תמיד רצוי כל פעם ששמים איזשהו מוצר קרם פשוט לקבע אותו עם אבקה, זה כן נותן אפקט עמיד יותר. עם אותה מברשת, אני הולכת לקחת את הגוון קורגי, הוא מאוד פיגמנטי, ואני הולכת בעדינות לקבע את הקונטור. ולטשטש את שני החלקים האלה ביחד. עכשיו עם מה שנשאר על המברשת, אני מתחילה להכניס את הצבע הזה לאזורים שלא הארנו. פשוט כדי להיות ורודה יותר. סתם, כי אני לא רוצה שיישאר יותר מדי מהצבע עור שלי בתוך הלוק הזה. כן, ועכשיו שאני יכולה להפחיד ילדים ברחוב, אני יכולה להמשיך הלאה לגבות. אז בשביל הגבות אני הולכת להשתמש במוצר הזה, זה הג'ל 64 של אינגלוט, הוא טיפה יותר על הגוון השזיפי הסגלגל, ואני הולכת להשתמש במה שנשאר לי על היד מהאודם, ובמברשת זוויתית של אסנס, ובספולי כזה חד פעמי. אני הולכת לסרק את הגבה למטה, ואני לוקחת את הג'ל של אינגלוט, ואני הולכת לסרטט צורה די עבה. ואני אמלא מלמטה. אני הולכת לקחת את הספולי ובעצם לשים עליו את האודם. בתקווה שזה יצליח לצבוע לי קצת את הגבות, את האדום. סוג של עובד. נשים עוד טיפה אודם. זה תמיד רעיון טוב, פשוט לשים עוד. לסרק את הגבות כלפי מעלה. אוקיי, צד שני.
כן, האייליינר הזה ממש לא טוב. אני לא חושבת שהגבות שלי אי פעם היו עבות יותר או ורודות יותר, אז בואו נמשיך לעיניים. פריימר של Wet n Wild. ממש מתחת לגבות אני הולכת לקבע את הפריימר עם הגוון קסי. על מברשת פלאפית אני לוקחת את Love Letter, הוורוד הזה, מהמודרן רנסאנס של אנסטסיה בברלי הילס. אני מטשטשת אותו לתוך השקע. אני דואגת להשאיר בהירות מתחת לגבה. אני כן מטשטשת אותו אבל יחסית גבוה ומחברת לחלק הפנימי של הגבה. על מברשת קטנה ותחוסה יותר אני לוקחת את Red Ochre. אני רוצה שהאיפור הזה יהיה קצת אדום, ורוד אדום כזה. אז אני לוקחת אותו ואני בעצם מסמנת לי בצורה מאוד מבולגנת כרגע את הכפל שלי. אני רוצה שהאפאף יהיה מאוד בהיר ושהכפל יהיה מאוד כהה, או מאוד אדום לפחות. ואני מושכת את זה החוצה. על מברשת קטנה ופלאפית אני לוקחת את טמפרה, זה הגוון הכי בהיר בפלטה, ואני מעבירה אותו מתחת לגבה בערך מהחצי החוצה כדי לעזור לי עם הטשטוש. אני לוקחת קצת מהקונסילר שלי על היד, איפשהו בין הבלגן אני שמה לי קצת מברשת כזאת, ואני חותכת את האפאף. טיפ טוב אם יש לך אפפיים מכוסים זה לשים ממש בקו הריסים ולהסתכל למעלה, ואיפה שזה מכתים את זה זה איפה שהקצה הולך להיות. על הצד השני של המברשת אני לוקחת את הגוון ורמיר מהמודרן רנסאנס ואני הולכת בעצם לטפוח אותו איפה ששמנו את הקונסילר. אני עושה את זה עין עין כי כאמור יש לי אפאף מכוסה, אז אני לא רוצה שהקונסילר ייכנס לי לכפל בזמן שאני עושה את העין השנייה. זה בסדר אם זה עדיין לא ממש מושלם, אנחנו תכף נחדד את זה טיפה. אז אני הולכת לעשות את העין השנייה, בדיוק באותה צורה. אני גם שמה כל פעם ממש מעט קונסילר, תמיד אפשר לבנות ולהוסיף, אבל קשה, אם שמים יותר מדי, אז זה מאוד מאוד מקשה על התהליך. ואם לא התעלמנו במברשת הזאת מספיק, אני הולכת לקחת ממש על הקצה שלה את Red Ochre ולחדד טיפה את המעבר הזה. ממש בעדינות. ועם המברשת הפלאפית שהשתמשנו בה קודם עם הגוון הוורוד, בלי להוסיף חומר, אני רק מטשטשת. זה היה מורט עצבים. אני עכשיו לוקחת את העיפרון הזה, הלבן של LA Girl, קוראים לזה Glide Gel Liner. בלבן, זה ממש זול, זה עולה כמה דולרים, ואני הולכת בעצם להעריך את הפינה הפנימית שלי. יש לי טיפ בשבילכן, בשביל לשים דברים בקו המים, דברים. לשים, אתן יודעות, עיפרון בקו המים. לקחת את מברשת הפודרה שהשתמשתם בה ובעצם באמצעותה למשוך את קו המים, וזו הדרך הכי טובה להבטיח שהאצבעות לא יגרמו לאיפור לזוז. כמו שאפשר לראות אני גם לוקחת את העיפרון הזה מתחת לקו המים. אז אני הולכת להשתמש במברשת הדקיקה שהשתמשנו בה לגבות ובאייליינר שהשתמשנו בו לגבות, ואני הולכת בעצם לתחום את הלבן הזה ששמנו עכשיו.
אני הולכת לעשות את אותו הדבר על האף. אני מתחילה מלקחת מעט מהצבע הלבן, צבע המים, ולסרטט את הגבולות של האף. פשוט לעשות את זה ממש בעדינות ולטשטש תוך כדי. עם המברשת הזוויתית והאייליינר, אני הולכת עוד יותר להקהות את הגבולות האלה ולטשטש. ואני הולכת עכשיו לעשות את הצורה של האף. אז עם המברשת הזוויתית אני הולכת להמשיך את הקו הזה שיצרנו ובעצם למלא את האף עד אותו קו. אני הולכת להמשיך אותו לשני הצדדים. ועכשיו אני הולכת למתוח קו במרכז מהאף עד השפה. בואו נמשיך שנייה את העיניים לפני שנעבור לשפתיים. אז עם המברשת הממש מסכנה שאיתה חתכנו את האף וקיבלנו ועשינו את הגבול הזה עם רד אוקר, אני הולכת לקחת עוד קצת רד אוקר על הקצה שלה. שמים לב שאין לי הרבה מברשות נקיות כרגע. ואני הולכת בעצם לתחום מתחת לכנף הזאת שיצרנו ולחבר את זה לתחימה שיצרנו ב... כן, פה. ועכשיו אני יכולה להתחיל לטשטש את זה כלפי מטה. ואני אקח את המברשת הדחוסה שהשתמשנו בה קודם ברד אוקר, בכפל, ובלי להוסיף שום דבר אני הולכת לטשטש את זה עוד יותר. ואני הולכת לקחת על המברשת הזאת את סייפרוס אמבר, שזה הגוון הכי כהה בפלטה, ממש על הקצה שלה, ולטשטש את זה עוד יותר. להעמיק טיפה את הזווית החיצונית הזאת. אין ספק שלא חסר פיגמנט בפלטה הזאת. בגלל שהגזמתי בטירוף בצד הזה, אני הולכת לטשטש את זה טיפה עם המברשת שאיתה קיבלנו מוקדם יותר, עם קסי, הגוון הבהיר. אוקיי, עכשיו לחלק הכיף, שזה לנצנץ קצת. אני אקח את ווייט רביט של קולורפופ, ממש יפה, עם מברשת, מברשת כזאת היא די דחוסה, ואני הולכת להתחיל להוסיף את זה לכל מיני אזורים. למה? כי אפשר. תראו איזה צבע מהמם. האמת שגם הלוק הזה יצא קצת ורוד סגול מדי, ואני רוצה כן להחזיר לו קצת מהאדום שהוא איבד, אז אני אוסיף קצת פה. כן. על המברשת השטוחה, אני הולכת לקחת את ווייט רביט ולהכניס את זה גם קצת יותר לפה. Oh yeah. אני הולכת לקחת את הפלטה הזאת של BH Cosmetics, ה-Black Light Highlighting Palette. יש לה פה כזה כל מיני גוונים, ואני אקח את הגוון האמצעי שהוא, יש לו רפלקט ורוד מאוד מאוד חזק. ואני הולכת בעצם לעשות הערה בגבול הזה פה. ולאחד קצת, כן, לאחד טיפה את, את האדום עם הבהיר. מילים, יודעת. אוקיי, זה חלק קצת קשה. אני צריכה להשתמש באודם ולשים אותו רק על השפה העליונה. להימנע מהנטייה הטבעית ללחוץ את השפתיים ביחד. זה כאילו בלתי נמנע שזה ייגע בחלק הפנימי, אז אני פשוט מערבבת את זה פנימה. ויוצרת מין גרדיאנט כזה בשפה התחתונה. אז זה מה שיש לנו. אבל עוד לא סיימנו. אפשר לעשות את הצעד הבא גם עם הצבע מים שהשתמשתי בו להערות, אבל אני הולכת לקחת, פשוט כי יש לי את זה, את הפרו פריימר של LA Girl בלבן, זה פשוט מין צ'אבי כזה. לבן, ואני הולכת לעשות עיגולים ולמלא אותם. כל מיני גדלים, ואני עושה את זה בעצם על כל המצח, מלחי ללחי. בעיקר על הוורוד,
אבל גם שזה יגלוש כזה לתוך הערה. חשוב שזה לא יהיה יותר מדי בשורה, אלא שזה יהיה קצת יותר מפוזר, וגם בגדלים משתנים. עכשיו החלטתם לדפוק? אוקיי, כל שנותר לעשות הוא לעגל ריסים ולשים מסקרה, כי זה ממש מוזר בלי, בעיניי, עליי, כרגע, ברגע זה. אז זה הלוק הסופי, אני ממש נהניתי לעשות את זה, וזה גם מראה לכם שאפשר כזה פשוט לקחת אודם ולקחת כל מיני צבעים מעניינים שכבר יש לכם בבית, לא צריך יותר מדי ציוד. ויש לי הגרלה פתוחה בערוץ, בסרטון שלל שלי מרומא, אז אם אתם רוצות להשתתף, תסתכלו על הסרטון ותראו איך משתתפים ומה זוכים וכן הלאה. זהו, תרשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון הזה אם נהנתן. אז אני מקווה שקיבלתם קצת השראה. תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.